קורסיאל בתמיד דורמי. מטורף! קורסיאל בתמיד דורמי, שכב"ג יקר וחניכים, טלפונים בכיסים, על הבמה שרים וגם רוקדים, מציגים את הגדודים, מי יהיו המנצחים. גדוד אלמוג לראשונה, מופיעים עם שיר גיאל, נותנים את הנשמה, תמיד דורמי 28. אלון א' עם פיטר פן, בארץ לעולם לא נלחמים בהם, איזה גדוד ייקח ראשון. קורסיאל בתמיד דורמי, מופיעים השנה בפעם האחרונה, על הבמה שרים וגם רוקדים, מציגים את הגדודים, מי יהיו המנצחים. אלון ב' באלאדין, מרחפים עם שטיח הקסמים, תמיד דורמי, סיפורי ילדות. אלון ג' עם היפה והחיה, תקשיבו טוב שתהיה כאן חוויה, של תמיד, תמיד דורמי. הראל א' בספר הג'ונגל, עם מוגלים וטיילים, הראל ב' עם הכוסים מרצוץ, עם דורותי רוקדים. אין לנו זמן, אריה כבר כאן וגם אריאל ג' טוטו מחמים, ביחד רוקדים, תראו הם מפציצים. שחף א' עליו במים, אריאל צוללים, שחף ב' ופועל דוב את הדבש צוללים. אין מה לעשות איתם, הם רק רוצים לישון, כל הגדולים פה מוכנים ורק רוצים לרקוד, שרים עוזבים ונהנים כאן על הבמה, עם הולדת 28 תהיה כאן חוויה. מושכים בגדר עם אליעזר מהמשפחה, גדוד ירון יוצאים למסע עם החתול במגפיים, עם בלפלים נלחמים על זה וכיפה אדומה, אז תהיו מוכנים, זו תהיה הופעה מדהימה. אין מה לעשות איתם, הם רק רוצים לישון, כל הגדודים כבר מוכנים ורק רוצים לרקוד, שרים עוזבים ונהנים כאן על הבמה, ומולדת 28 תהיה כאן חוויה. אין מה לעשות איתם, הם רק רוצים לישון, כל הגדולים כבר מוכנים ורק רוצים לרקוד, שרים עוזבים ונהנים כאן על הבמה, עם הולדת 28 תהיה כאן חוויה. המון עבדי ודירה להזכיר, עם החיות גרים, איזה חוויה, נצפחות עם זהבה והדובים, אוכלים את הדייסה, רוקדים על הבמה.